אהלן, אני ניסים מדפוס הניצחון. צריכים לצלם מסמכים? הגעתם למקום הנכון. אנחנו מבצעים כאן בדפוס הניצחון הדפסה מהירה ואיכותית של כל סוגי המסמכים. למשל, רואים את ערימת המסמכים הזאת? אם תיכנסו אלינו תוכלו לצאת בתוך כמה דקות עם ערימה כזו של מסמכים מצולמים. מבטיחים לכם איכות, מהירות, מקצועיות ואחריות. ואם אחרי הצילום תצטרכו שירותי כריכה, אנחנו כאן בשביל זה. אנחנו עובדים הכי מהר שיש. אנחנו נמצאים במרכז תל אביב. מחכים לכם. נתראה בדפוס הניצחון.